אז ברוכים הבאים, ואיזה כיף של בוקר, הכי כיף לבלות את הבוקר ביחד. אמ, אז, אז אני כזה אשמח לשמוע איך אתם יכולים גם לכתוב בצ'אט או לשתף, ככה חלק שיתפו אותי כבר איך הייתה לכם המדיטציה. אמ, אם שמתם לב לאיזה פסקול פנימי שקורה כשאנחנו מתחילים להזין את עצמנו באהבה פנימית, אני מניחה שזה גם נעים וגם טוב וגם כמו אולי לפעמים משהו כזה מתנגד, או יש כל מיני אמונות שמתחילות להופיע. אה, אז בא לי לשאול אם זה משהו ששמתם לב אליו, אם זה הופיע, אתם יכולים לכתוב אולי בצ'אט, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אוקיי. לכתוב או להגיד? אפשר גם להגיד, אני רואה כולם עם הטלפונים, זה יותר קשה לכתוב. כן. אז יאללה, אז קודם כל תגיד. זה היה מדהים. המדיטציה הייתה פשוט מדהימה. ממש. כאילו הרגשתי שהגוף פתאום נהיה יותר קליל, כאילו מרחף, וזה ממש, כאילו ממש נגיעה בקצה הקרחון. אבל אני בטוח שאם אני ממשיך לשמוע את זה עוד כמה פעמים, זה פשוט יעשה משהו. כן, זה מהמם. ממש. ממש ככה, ממש ככה, זה כזה ממש כמו, כאילו אני באמת ממליצה המלצה, ואני גם אכתוב את זה בקבוצה, אבל נותן לי להמשיך לשמוע את המדיטציה הזאת, כאילו לפעמים אנחנו מאוד אוהבים כל יום משהו חדש, אבל, והאמת שגם יכולה להיות כל יום משהו חדש, אבל זה ממש כן. כמו, כן, נשים את הוקטור הזה כל יום, אני הולכת זה לאהוב את מחלחל, הילד בתוכי, מחלחל, כן. כן, אני הולכת לאהוב את הילד בתוכי, אני הולכת לאהוב את הילד בתוכי. אה, מהמם. כן, ואני מניחה שאתה מכיר את זה, אבל כזה לפעמים לוקח זה באזור ומכירים ה-21 את זה יום בתיאוריה. ליצור משהו מכירים חדש. את זה בתיאוריה, אבל פתאום לעשות את זה, זה שונה. כן, נכון, פתאום לדבר על עצמך זה שונה. נכון, להיות נכון. ממוקד בזה. יש ניצחון, ממש. וואי, תודה שים. תודה דישה. שי, רצית להגיד גם? הרמת את היד ובא לך לדבר. מבחינתי, מה שאני חוויתי זה הפסקול הפנימי שלי, אמר לי שהיה איזה פער בין מה שהרגשתי בתוך המדיטציה, שזה המציאות המחבקת שאני נמצא בה, והמציאות ההפוכה בחוץ, וזה כמו סוג של צורר שכל הזמן דופק לי, ולא בדיוק מרפא. למה אז אתה אני הייתי מתכוון במדיטציה, המציאות ההפוכה בחוץ? כשאתה נפגש עם הסביבה זה לא המסרים שאתה מקבל, או כשאתה יוצא החוצה מחוץ למדיטציה השיח הפנימי בתוכך משתנה? יש צורר בחוץ שמכתיב לי ורוצה לנהל אותי ושולט עליי, וכופה עליי את הסדר שלו, והוא לא מרפה. Mm, אני נמצא בתוך המדיטציה הזאת, אבל הוא כל הזמן נמצא שם. mm, יש לי רצון פשוט למרוד ולסלק את הצורר הזה. mm, אבל הוא הרבה יותר חזק, הוא מאוד מאוד כוחני. אז הוא יש גם שם מאוד כזה. אלים, הוא לא מקשיב לי. הוא לא רואה אותי, הוא רואה רק את עצמו. כן, אז אתה ממש שם לב שיש שם גם איזה דמות פנימית, שכאילו ממש רק רואה את עצמה, וכאילו מאוד זה לא. דמות חיצונית, Mm, זה אני הייתי המציאות בחוץ. בודקת את זה, הייתי בודקת את זה. שמה? אני כזה משאירה אותך עם השאלה הזאת, כי דמות חיצונית, אתה יודע, זה תלוי כמה כוח אתה נותן לה. בדרך כלל
אם יש שם דמות חיצונית שהיא כל כך משפיעה, בדרך כלל זה גם פוגש איזו דמות פנימית, שזה מהדהד איתה. הדמות החיצונית כופה את עצמה עליה, Mm. היא לא רואה אז אותי, הייתי, היא לא מאפשרת, הייתי, היא לא רוצה הייתי דיאלוג. בוחנת את זה. כן, אתה לא צריך לענות עכשיו, אבל ממש הייתי בוחנת את זה. Mm. אוקיי. טוב, אז הכנתי לנו מצגת, קצת לדבר על הדברים. רגע, אני רק אשתף אותה. אוקיי. אתם רואים את המצגת? מהמם, יופי. אז רציתי קצת לדבר על איך זה עובד הדבר הזה, כן? למה, אני יודעת שאני רוצה לאהוב את עצמי, ואני יודעת שזה יועיל לחיים שלי, או אפילו אולי ככה זה אמור להיות, אבל זה עדיין לא קורה, כן? אז בעצם הפסקול הפנימי פה נכנס לפעולה, ובעצם מה שהתחלנו לעשות עם המדיטציה הזאת, התחלנו גם לשנות את הפסקול, להכניס לשם דברים מזינים, להכניס לשם אהבה ונראות, וכל מה כל מה שכל בן אדם היה רוצה לקבל, נראות, אהבה, ביטחון. וגם ככה אני ממש מזמינה אתכם לשים לב, ככל שתתחילו לתרגל את המדיטציה הזאת, זה קצת כמו גם התחיל לעלות כל מיני מקומות שאולי לא מסכימים. ככה שי דיבר על הצורר הפנימי, ואצל כל אחד כזה זה קצת אחרת. אבל ממש ההזמנה היא גם לשים לב, כשאני מכניסה אהבה לתוכי, אם יש מקומות שלא מסכימים, או מתנגדים, או, אה, או אולי מרגישים אפילו עצובים, כן? לפעמים זה כל מיני רגשות שנמצאים שם. כן? אוקיי. אז אני יודעת שככה כולכם מסכימים איתי לגבי זה. אני מאוד מאמינה שאנחנו היוצרים הבלעדיים של המציאות שלנו, ונקודת הכוח היא תמיד ברגע הזה. ככה אני יודעת שרובכם כבר ותיקים בעולם הרוח, ואתם ממש מסכימים עם הנקודה הזאת. אני רוצה לגעת קצת בערך עצמי, שהוא קצת משהו נלווה לאהבה, לאהבה פנימית, כן? והרבה פעמים, ככה, לפחות אחד הדברים שאני נתקלת בטיפולים, זה שהרבה פעמים, כמו הדפוס שלנו מהילדות, שערך עצמי זה משהו שאני קולטת מאנשים אחרים. אני עושה משהו, אז אני רואה איך הם מגיבים. אה, אני באה לאיזושהי סביבה, ואני קולטת איך הם מגיבים. אה, אז בא לי להגיד שזה כן, זה משהו שאולי למדנו מהילדות, אבל ערך עצמי זה משהו שאנחנו נולדים איתו. הוא זכות מולדת. הוא לא, הוא לא משהו שאני עושה איתו negotiation עם אנשים אחרים. זה אחד הבלבולים שאנחנו מקבלים בילדות שלנו, כן? שאנחנו לומדים שהאהבה היא מותנית, שהערך שלנו מותנה, ש... אה, שמי שאנחנו והערכה אלינו היא מותנית, כן? אבל בא להגיד שנקודת היסוד זה שערך עצמי זה משהו שאנחנו נולדים איתו, כן? אם תסתכלו על תינוק, אתם לא חושבים, רגע, אם הוא עכשיו יחייך, הוא יותר בעל ערך, אם עכשיו הוא, אה, לא יודעת מה, יישן בלילה, אז אני יותר אוהבת אותו. אולי זה יותר קל לי אם אני אימא שלו או סבתא שלו, אבל ערך עצמי זה פשוט מי שאני, זה האנרגיה המיוחדת מאוד שלי בעולם, האור המיוחד שלי, מי שאני, כן? העולם יהיה חסר אם אני לא אהיה בעולם. כן, זה ממש כזה, בא לי להביא את הדבר הזה, כי לפעמים החוויות שלנו בילדות מעצבות איזה משהו שאנחנו באים ואנחנו כמו באיזה שוק, כן? אני באה, אני פוגשת אנשים והערך שלי הוא על השולחן, אנחנו מדסקסים כמה אני שווה. אז כן, הבן אדם רגע לא מתייחס אליי, ואז אני כאילו מרגישה שוואי, אני לא שווה כל כך, או הערך העצמי שלי. זה לא, אין לזה, it's not negotiable, זה לא נתון למיקוח, כן? אמ,
אז כולנו נולדנו שלמים, אהובים, משמעותיים, העולם צריך אותנו כמו שאנחנו, עם הטביעת אצבע הייחודית שלנו. כן, זה כל כך, יש לנו משמעות בקיום שלנו ואיך שאנחנו. וזה נכון אני לא אדבר על אינטרסים, לא אינטרסים, כן, אבל החברה מאוד אוהבת לספר לנו כל מיני דברים על עצמנו. כן, אוהבת לספר כל מיני תבניות מחשבה שלפעמים ההורים שלנו פשוט לא ידעו אחרת, לפעמים יש כל מיני אינטרסים, רגע לדבר על נשים, אבל יש שווקים שלמים שמרוויחים מיליוני דולרים בשנה על ידי זה שנשים ירגישו שהן צריכות משהו בשביל להיות יפות או מושכות, או כן, יש שם אינטרס כלכלי מאוד עמוק לגרום לאנשים חוסר ביטחון בנראות שלהם. כן, וכאילו בא להגיד הרבה מהדפוסים האלה שאנחנו תופסים אותם כנכונים, כאמת לאמיתה, הם פשוט לא נכונים, הם פשוט שקר, וזה ממש כזה, זה משהו שהאתגר הזה מזמין להתבונן, לראות. אני חושבת שדיברתי על זה קצת בשיעור הראשון, אבל כאילו בא להגיד כשאנחנו ילדים, ב-0 עד 7, אנחנו פשוט כמו ספוג. כי התודעה שלנו היא במצב של קבלה, ואנחנו פשוט מקבלים אמונות, כן? אמונות על עצמנו. זה יכול להיות ההורים, זה יכול להיות האחים שלנו, זה יכול להיות אחרי זה גם מורים והסביבה החינוכית. ובעצם שם מתעצבות האמונות שלנו לגבי עצמנו, כן? אנחנו אפשר להגיד, לא מקבלים את מה שאנחנו אמורים לקבל, את הדמות הבוגרת הזאת שיכולה לאהוב אותנו כמו שאנחנו, ויכולה לשמוח איתנו בנוכחות שלנו, ויכולה לשחק איתנו, ואז אנחנו כמו לוקחים את זה על עצמנו, ישר, אפילו שזה לא האמת. ואז נוצרות האמונות. כן, נוצרות אמונות כמו, זה ככה, אספתי כל מיני דברים שאני פוגשת בקליניקה. אמונות של אני טיפשה ולא יודעת ללמוד, למשל. אני לא ראויה לאהבה. כן, אני חושבת שאפילו ראיתי לפני כמה ימים באחת הקבוצות פוסט של מטפלת שרשמה, שאמרה שמטופל שלה שאל אותה למה הוא ראוי לאהבה. ואני ממש מבינה את זה מצד אחד, ומצד שני, כל אחד ראוי לאהבה, זה כל כך זכות מולדת בסיסית, כן, אהבה זה, אתם כל כך חמודים, ממש. אהבה זה ממש, אנחנו נולדים מאהבה, אנחנו אהובים, זה כאילו, זה הבסיס של הכל, וזה נכון ש, שלא תמיד אנחנו מחוברים לזה, אבל זה רק מראה לנו כמה דברים יש לנו לרפא. אנחנו אהבה טהורה. אז עוד אמונות, דוגמאות לאמונות שאני לא שווה כמו אח שלי או הבת של השכנים, זה משהו שההורים שלי מאוד אהבו לספר על הילדים של השכנים וכמה, כן, נבע מאיזשהו חוסר יכולת שלהם לראות עצמם, אבל זה כמו משהו שהאמנתי בו תקופה. אני צריכה להוכיח את הערך שאנחנו צריכים לעשות משהו, כן, במיוחד אם אנחנו מגיעים ממשפחה שלא היה שם מספיק אהבה, ו... ולמדנו שאם אני מצטיינת, או עושה משהו, או עושה כלים, או עושה משהו שאני מקבלת איזשהו פידבק חיובי, אז למדתי שאני מקבלת אהבה, אז למדתי כאילו, האמונה שנוצרה זה אני צריכה לעשות משהו בשביל לקבל אהבה. אני צריכה לטפל במשהו, אני צריכה לנהל את העניינים, אני צריכה לעשות כלים ואז אני ראויה לאהבה. כן? אבל זה הכל רק אמונה. והאמונה הזאת לא נכונה. אז ככה, קצת רגע להמחיש, דיברתי על זה גם בשיעור הראשון, אבל כן, הקרחון הזה למעלה זה המודע, והלמטה זה התת מודע, והרבה מהדברים שאנחנו ככה מנהלים אותנו הם עדיין בתת מודע, אתם מכירים את זה, לא פעם ראשונה שאתם פוגשים את זה. אז כמו שאני אומרת, במודע אני יודעת שאני רוצה לאהוב את עצמי, אני יודעת שאני במודע ראויה לאהבה, אבל אני עדיין לא מרגישה ככה. אז אולי אני מרגישה דחויה ולא נראית, כי ככה התנהגו אולי בילדות, אולי לא ראו את הצרכים שלי, אולי
יש שם אמונת יסוד, כי לא קיבלתי אהבה בילדות שלי, או לא קיבלתי מספיק אהבה, אז אני לא ראויה לתשומת לב, אני לא ראויה לאהבה, לא ראו את הצרכים שלי, אז זו האמונה שנוצרת שם, כן? לא ראויה שהצרכים שלי יענו. אמ, זה הרבה פעמים נובע מהורים שהיו עסוקים, לחוצים, שחוו טראומה בעצמם, שלא הבינו מה הצרכים הרגשיים של הילד, כן? זה הכל נבע מאיזושהי חוסר הבנה, כן? את כולנו גם אהבו ממש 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 הרבה. קחו נשימה. אני לא מספיק טובה, מאוד מאוד נפוץ. אז זה הכל אמונות שאנחנו אוגרים בתוכנו, בצ'קרת הגרון שלנו, כן, אמונות של מי אני בעולם, והן אמונות לא נכונות. ואני בטוחה שחלקכם כבר עשיתם עבודה עם האמונות שלכם, אנחנו הולכים מעמיקים. אוקיי, אז אני שוב חוזרת, אנחנו נולדנו שלמים, אהובים, משמעותיים, זה נקודת הבסיס שלי, כי זאת האמת, אנחנו אהבה במלואה. ואז מה שאנחנו הולכים לעשות היום, אנחנו הולכים לקחת איזושהי אמונה שקיבלנו על עצמנו כאמת. למשל, אני לא כמו אחרים, אני פחות שווה מהבת של השכנים, ואז אנחנו הולכים לעשות איתה איזושהי עבודה עם האמונה הזאת. אז אני קודם כל רוצה לשאול אם לכולם יש איזו אמונה כזאת שהייתם רוצים לעבוד איתה. אם זה משהו שמחובר לכם. כזה אמונת בסיס שקשורה למי שאני בעולם, לערך שלי בעולם. אז אם בא לכם לכתוב או רגע לחשוב על זה או לשתף, גם אפשרות. אנחנו קבוצה לא גדולה אז אפשר. מאוד התחברתי לכמה דוגמאות שנתת על הציונים הלא מושלמים, שתמיד ההורים אמרו, אוקיי, מה קרה פה? וגם ההשוואה לילדים לא של השכנים, של החברים הטובים. אז כן, זה כן. ממש אז טבוע. אם היית מזקק את זה לאיזה כזה ממש האמונה, אני לא מספיק טוב אם אני לא מביא ציונים טובים. כן, כמובן, כן, מהמם. זה טבוע, כאילו כן, זה נשאר שם. נשאר שם. מכירה את זה מאוד. מכירה את זה מאוד. אז שרוני, כן, אני לא מספיק טובה. מהמם. אלון, רצית לשתף? כן, אני רוצה לשתף שתמיד הייתה לי את האמונה הזאת שאני פחות טוב מאחים שלי. מהמם. אנחנו מאוד קרובים בגיל, אנחנו שלושה אחים מאוד קרובים, ואני הכי קטן, מהמם. וזה ליווה אותי כל החיים, גם היום, כשהם כבר נשואים עם ילדים ואני עדיין לא, כן. אני מרגיש כאילו הם יותר טובים ממני. מהמם. כן, כן, השוואתיות הזאת היא כאילו, היא קצת אפילו בלתי נמנעת שיש אחים קרובים. כאילו בא לי להגיד שאפילו התפתחותית, פיזיולוגית, כשאתה קטן, אתה לא יכול להיות כמו האחים שלך. כאילו אין לך שום דרך, אתם לא באותו שלב התפתחותי. כן, ויחד עם זה ממש מפתח איזושהי אמונה מאוד מאוד מושרשת, שהיא לא נכונה. כן, לגמרי. Mhm. מה שציף לי עכשיו את הקטע שלי עם אחי, למרות שאני גדול ממנו ב5 שנים, הוא Mhm. תמיד היה המועדף על אבא שלי בצורה קיצונית. Mhm. כן, כן, זה משהו כן, ממש עד כשההורים... הסוף, עד עכשיו, רק שהוא התאשפז לקראת מותו, הוא Mhm. פתאום אמר לי דברים אחרים. כן, פתאום אבא הוא שלך, נפתח אליי, כן. כן, כשאני מגיע אליו לבקר, כן. פתאום הוא נפתח אליי, פתאום הוא התייחס אליי אחרת. Mhm. כן.
כן, זה, זה כאילו, זה הרבה פעמים נובע ממש מטראומות בין-דוריות, העדפה של ילד מסוים, וזה מאוד מאוד כואב, זה בא להגיד שזה כואב בדרך כלל לכל המערכת. אבל זה כאילו מאוד כואב לילד כשהם מתייחסים אליו פחות מאשר לאח שלו. זה ישר, כאילו בא להגיד שכל דבר שקורה בבית, ילד מאוד לוקח על עצמו. זה כאילו, זה, אפילו שזה לא קשור אליו. כן? קוראת לזה טרגדיה, הוא אומר זה אשמתי. אז גם בדבר הזה, כאילו זה לא היה קשור אליך, זה היה קשור למשהו עם אבא שלך ומשהו שם, אבל ילד ישר לוקח את זה אליו ואומר, אני לא מספיק טוב, בגלל זה אבא שלי לא אוהב אותי. וזה לא נכון. כן, אולי אפילו אבא שלך לא חשב ככה. אה, אבל זה הסקת מסקנות הילדית הזאת. אה, זה כן. ממש משהו שאני חייב לעבוד איתו, ממש. כן, כן, עכשיו שאני ממש. חושב על זה, וואי, זה הכי חזק. יותר מכל הפגיעות כן, כן. שחוויתי. אז ממש ככה את זה כשלב ראשון, וגם אולי אפילו זה, והייתי מאוד ממליצה לעשות על זה קונסטלציה. אולי אפילו עם שרוני, או עם מישהו, כן, תראה מי נכון לך, אבל משהו ככה, מרגישה שספציפית הפצע הזה דורש גם, מעבר לאהבה עצמית, דורש איזה תיקון ברמה מערכתית. אני באמת עשיתי לזה קונסטלציה אתמול. די, מהמם! איזה יופי. אמ, ובגלל זה התגובה שלי בהתחלה, על הצורר. על הצורר, כן. כמו שאמרת, יכול לשווקים, להיות שגם ההורים שלך, היה שם איזה דמות, לא יודעת אם אמא או אבא, דמות שהייתה מאוד כוחנית, או כוחנית לא, לפרקים. ההורים שלי הושפעו מכל מיני תכתיבים שהוכתבו להם, אז היה וכמו שם ממש... שחברה עסקית, וזה מה שלי צרם, כשאני עבדתי בחברה עסקית, החברה העסקית לא, הם לא עניינו, אני לא עניינתי אותם. כל מה שעניין אותם זה שאני אציית לפקודות שלהם. הם לא אמ, ראו אותי, הם ראו כן, רק את האינטרס שלהם. כן, אז זה בדיוק מה שקורה עם שין, זאת אומרת, לפעמים האינטרס כן, העסקי או ההישג הרבה יותר חשוב מהקשר הבין-אישי. כן. אז יש וכשזה שם ממש קורה, כזה, אם אני רגע אני מפרקת את מרגיש זה, מאוד מוקטן. כן, יש שם איזה ילד שהיה קטן, שמרגיש שלא רואים אותו. מה חשוב לסופר פארם? שאני אגרום לה להרוויח כסף, או הקשר הבין-אישי של סופר פארם איתי? אה, ספציפית במקרה של סופר פארם, אני חושבת שזה די ברור לי, אבל מרגיש לי זאת אומרת, יכולת ההשפעה שלי היא לא על סופר פארם, היא על מה שקורה בפנים. ולפעמים מה שקורה בפנים, כמו גורם לך לבוא ולבחור גם חברות שאתה עובד איתן, גם את החברים שלך, גם את הבני זוג, לבחור את הסביבה שבאמת מיטיבה איתך. אז הזמנה היום היא ממש לקחת איזושהי אמונה שלך, כן? אני לא יכולה לשלוט במה סופר פארם עושים או לא עושים. אבל אני כן מאוד מאמינה שהבפנים שלנו גם יוצר את המציאות. אז אני ככה ממש מזמינה אתכם לבחור את האמונה הזאת, וממש כמו רגע, אולי אפילו אם יש לכם דף, לכתוב אותה על דף. כן, לכתוב אותה על דף, את האמונה. אני לא מספיק טוב, אני לא רואים אותי. במקרה שלך, שי, אולי הייתי אפילו שואלת אם יש לי איזה משהו מתחת לזה. אני לא ראוי שיראו אותי, או כן, לא צריך לראות אותי. לא, זה לא קשור אצלי לאן לא ראוי שיראו אותי. אז תראה למה זה כן קשור, כן? מה האמונה הזאת שכאילו, שקיימת מה בתוכך? שרשמתי מעל. מהמם, אוקיי. אבל ממש כזה, תכתבו את זה על דף.
Mm. אני מחויב לציית לקבוצה כדי להיות חלק מהקבוצה. כן, איך תשים לנו קצת מוזיקה? אנחנו הולכים לעשות איזשהו תהליך עם האמונה הזאת. אה, תגידו, אתם... מישהו שרק אני ככה לא שומע את המוזיקה. למסגרת זמן, עד איזה שעה זה? כי אני צריכה לצאת ב10:10. אני חושבת שאנחנו כבר 10:10, לא, אנחנו נסיים לפני 10. תודה. מהממת. אתם שומעים את המוזיקה או שהיא חלשה מדי? לא, אני לא שומע את המוזיקה. לא שומעת. חלשה מדי. חלשה מדי. אוקיי. עכשיו שומעים? לא. וואי, איזה קטע. אמ, אני חושב שאת לא משתפת. נכון, אתה צודק, סליחה. אוקיי, נכון. עברתי למצגת. אני צריכה להבין איך עושים גם וגם. עכשיו שומעים? עכשיו שומעים. זה בסדר או שזה חזק מדי? לא, אני לא, שומע טוב. מעולה. ואתם בסדר שומעים גמור. שומעים גם אותי תוך כדי? כן. כן. אוקיי, יופי. אז אנחנו הולכים להיכנס לאיזה 10 דקות מדיטטיביות. איזושהי עבודה עם האמונה הזאת. קחו לכם את הדף הזה שרשמתם את האמונה הזאת עליה, ותמצאו לכם איזה מקום, אם אתם צריכים באמת לעבור, מקום שלא יפריעו לכם. ותשבו לכם רגע וממש תעצמו את העיניים. קחו לכם איזה נשימה עמוקה ותוציאו הנחה טובה כזאת. אפילו עוד אחת כזאת. אפשר להתחיל לשים לב, ככה להפנות את תשומת לב פנימה לתוך הגוף. התשובות הן תמיד תמיד בגוף. לשים לב לגב, לאגן, לתחושות בכפות הרגליים, ברגליים. עוד שככה אם אפשר להביא לשם נשימה, כפות רגליים. ממש אפילו רגע לדמיין שורשים עמוקים וטובים שאנחנו משלחים לתוך האדמה. שורשים טובים, עבים, שממש נוגעים באדמה הטובה, האדמה השופעת. ממש משתרשים, מתקרקעים, מקבלים ממנה הזנה טובה. ממש האדמה מזכירה ממש לגוף שלנו, את הטבע האמיתי שלנו. של השלמות, של המלאות, של הקרקע, של הראויות. כמה אנחנו ראויים לקרקע הזאת, להזנה הזאת, לאהבה הזאת. כן, האהבה היא תמיד תמיד שם, היא אוהבת ללא תנאי. מאפשרת ללא תנאי. תראו אם אתם ממש יכולים כמו להרגיש את התחושה הזאת ברגליים. אפילו לאפשר לה, אם היא רוצה, לעלות יותר למעלה לגוף. שים לב לבטן. למקלט. שים לב ללב, למרכז החזה. לגרון. העין השלישית. ובלמעלה של הראש אפשר לפתוח את צ'קרת הכתר, כמו לוטוס לבן שנפתח, ואנחנו נזמין את ההדרכה הכי גבוהה שלכם. גם את ההדרכה שמביאה את תדר הזהב,
לכוכב הזה, וממש תאפשרו ככה לאור מוזהב להיכנס פנימה בצורה שנעימה ומזינה, ממש להיכנס לעין השלישית, לגרון, ללב ולגב העליון, למקלט ולגב האמצעי, לבטן ולגב התחתון, לאגן, לרגליים. בואו רגע ממש לתת למקלחת הזאת של הברכות מהיקום למלא אתכם, לברך אתכם, ממש להעריך אתכם על המסע הזה שאתם עושים, על הכוכב הלא פשוט הזה, על ההסכמה המהממת הזאת שבכלל הסכמתם להגיע לכאן. קחו נשימה עמוקה ותרגישו את התמיכה הזאת של ההדרכה, של היקום, של האנרגיה. וכעת אנחנו נעבור לעבוד עם האמונה הזאת שרשמתם לכם על דף. ואפשר ממש, אם בא לכם, אפשר ממש כמו רגע לפקוח עיניים. וממש נשים את הדף לידכם ובואו רגע לעמוד על הדף עם הרגליים. אתם יכולים גם לעשות את זה בדמיון, אם הדמיון שלכם חזק, או ממש רגע לעמוד. וכשאתם עומדים על האמונה הזאת, תראו אם אתם יכולים ממש כמו לחזור אליה כמה פעמים בכל רם. כן, אני לא מספיק טובה, אם צריך לעשות משהו אחרת אני לא מספיק. אני מגורש, אני לא שייך אם אני לא מציית לקבוצה. כן, וממש ככה כשאתם חוזרים כמה פעמים בראש על האמונה הזאת, שימו לב מה זה יוצר בגוף שלכם. כן, ואפילו תראו אם אתם יכולים כמו לקחת איזו תנוחה כזאת. כשהאמונה הזאת עובדת, מה היא יוצרת בגוף שלי? אולי כיפוף, אולי... ממש קחו את זה, אפילו תגזימו את זה קצת. ממש תראו את הסוג של כלא פנימי שהאמונה הזאת יוצרת. המגבלה הזאת בתוכנו, איך היא יוצרת את הקיבוץ, או הדחיסות, או הצמצום, או כל דבר אחר שהיא יוצרת. ועכשיו, מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו פשוט רגע הולכים לקחת צעד מהאמונה הזאת, וממש, אם אתם עומדים על הדף, ממש step out, תיקחו צעד ממש החוצה מהאמונה הזאת, וכאילו בא להגיד שהיקום שופע אפשרויות. יש מלא לא נודע, והאמונה הזאת היא רק אחת מהאמונות שיכולות להתקיים בעולם. וממש ככה, אחרי שעשיתם את הצעד הזה ויצאתם מהאמונה הזאת, תראו איך זה מרגיש בגוף. הגוף מרגיש עכשיו, מה אתם חווים. אולי הוא מרגיש הקלה, אולי הוא מרגיש פתיחות, אולי הוא מרגיש כלילות, אולי הוא מרגיש משהו אחר לחלוטין, אנרגיה אולי. כן, שיש לי מקום ואני יכולה להיות גדולה. כן, בוא נגיד שזאת גם מציאות שקיימת עבורכם. ומתוך המקום שאתם רגע בחיבור לאינסוף אפשרויות, לשפע של היקום ולשפע אמונות שיכולות להיות קיימות, וואלה, אתם יכולים רגע ממש ככה לבדוק עם עצמכם אם יש משהו טוב שהאמונה הזאת שירתה. אם יש משהו שקיבלתם שהוא מיטיב איתכם.
אולי זה עשה לי תחושה של ביטחון, אולי זה מנע ממני להרגיש את תחושות יותר קשות, או מה הדבר הזה שירת? כן, תמיד מתחת לאמונה יש איזה משהו שהאמונה הזאת נותנת לי. כשיש לכם משהו כזה, תראו אם מתוך המקום הזה שלכם, שהוא באמת, יש אין סוף אפשרויות שיכולות ללכת משם, תראו אם אתם יכולים היום, כאנשים בוגרים, עם המון משאבים ויכולות, וכבר ראיתם אי אלו דברים בחיים, וכבר שיניתם אי אלו דברים. אם אתם יכולים רגע לראות איך אתם מקבלים את הכוונה החיובית הזאת, בלי האמונה הזאת. אם אני יכולה להרגיש ביטחון בלי מאמין שאני לא מספיק טובה, או אני יכולה לקבל אהבה בלי שאני צריכה להוכיח, או אם זה משהו אפשרי עבורי, ואם מהמקום הזה אני יכולה ליצור אמונה חדשה. אמונה חדשה שמיטיבה איתי ומזינה אותי, וגם אולי אפילו יותר קרובה לאמת על מי שאני. אני אור אהבה. אני אור אהבה ושמחה. וטוב. תראו אם אתם ממש יכולים אולי אפילו לקחת עוד דף ולכתוב את האמונה החדשה. ותראו ככה עם את האמונה החדשה אתם גם יכולים כמו להדהד לכם מספר פעמים. אני אהובה כמו שאני. אני אהובה ובטוחה, אני אהוב ובטוח, בטוח להיות אני, או כל אמונה שאתם יצרתם. ממש זה חשוב שהיא תהיה שלכם במילים שלכם. ממש ככה, שימו לב איך זה גורם לכם להרגיש האמונה החדשה הזאת. האם היא מרחיבה אתכם? האם היא משמחת אתכם? תשכחו, תנשמו אליה. ועכשיו אנחנו נעשה עוד צעד. תראו אם אתם יכולים לקחת את האמונה הקודמת על הדף שהייתה רשומה, אם אתם יכולים ממש לקרוא אותה, אם זה משהו שאפשרי. ממש כמו להגיד, זה העבר שלי והוא לא נכון. אני בוחרת לשחרר אותו ולקחת את מה שאני רוצה משם. את הביטחון, את האהבה, את התחושת שליטה. את הסדר שקיבלתי מהאמונה הזאת אולי. ואני יכולה רגע ממש להיפתח לאמונה החדשה הזאת שיצרתי. ממש, אם זה אפשרי, ממש תקראו את זה.
אפשר אפילו גם להזמין גם פה את ההדרכה שלכם, את התמיכה מהשמיים, לתת לאור המוזהר הזה להגיע וכמו רגע לשמוח איתכם עם האמונה הזאת החדשה, בין אם היא מרגישה לכם ממש יושבת טוב, לבין אם זה עוד כזה בטרנזישן, שזה גם בסדר. ממש רגע כמו להריע לכם, לחבק אתכם, לשמוח איתכם בדבר הזה. אזכיר לכם שהכל, הכל, הכל בסדר. שאתם נהדרים, אהובים, שלמים, מלאים. ושלכל גם יש את הקצב המיוחד שלו. אז קחו איזה נשימה, שימו לב איך הגוף שלכם מרגיש. אתם יכולים לשים יד על החזה, יד על הבטן. להודות לעצמכם על המסע הזה, הלא מובן בכלל. דורש המון אומץ ותעוזה. אז ככה שימו לב מה קיים בגוף שלכם כרגע, איזה תחושות, רגשות, מחשבות. הקצב שלכם, אפשר לפקוח עיניים, ואם בא לכם, אפשר לעשות איזשהו סבב שכל אחד יגיד את האמונה החדשה שהוא יצר. אם בא לכם ומרגיש לכם נכון, להצהיר אותה רגע לעולם. כן, יעצור את המוזיקה. נשתף. זה מקסים. האמונה החדשה זה אני אהובה מעצם היותי. את אהובה מעצם היותך. כן! איזה כיף. כל כך אהובה מעצם היותך. ולשחרר את האמונה הישנה הזאת שנדבקת, כאילו, כל כך הרבה עבודה עשיתי איתה, כל כך הרבה, והיא עדיין מופיעה. לא, ספירלה, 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 אנחנו בדיוק, כל בדיוק. פעם מעמיקות, כל פעם נוגעות יותר עמוק לשורש. בגלל זה באמת, כאילו, היה לי חשוב לבוא היום. כל הנושא הזה של באמת האהבה עצמית, אני עושה את כל התרגול הזה, המראה, האפירמציות, באמת תקופה ארוכה. אז זה לא היה לי חדש, אבל זה משהו פה היום באמת עוד תדר של ספירלה, בעצם הנוכחות שלך ושל שלושת הגברים המהממים האלה, זה משהו ספציפית שבאמת, כי הכל אנרגטי, את יודעת, הכל אנרגטי, הכל, וואו, ממש תודה. תודה, תודה שלי, זה כיף לשמוע אותך לפש. איזה כיף. איזה כיף. כן, זה היה מאוד חזק. זה קצת גרם לי, הציף לי כל מיני דברים שאני עושה, ולמה אני עושה אותם פתאום, ולמה הם קורים. לא למה הם קורים, למה אני עושה אותם, למה אני פועל בכיוונים האלה. וזה היה ממש טוב. אני לא אכנס לפרטים כרגע, אבל אני צריך כנראה לעשות קונסטלציה. איריס אומרת לי את זה כבר מזמן, אבל אין לי אומץ. כן. יאללה, בוא נשמה שלי, 2 רחובות ליד. בוא. כל כך נעשה פשוט. עבודה. ממש פשוט. כן. טוב, ממי שלי. כן. כן, לגמרי. זה יהיה לך מאוד מרפא. תודה, שינקה. תודה רבה. אהוב שאתה כל כך. אז שי רשם, אני חופשי להיות פשוט אני.
עזר בעד האחר, והאחר הוא עזר בעדי. ללא הגבלות, ללא צייתנות, היאחזות, תלות באחר, מציאות של הסכמה וחוסר הסכמה, שמאפשר לי ולאחר להרגיש במרכז, ליצור, להתמסר, להתבונן, להביט על עצמי מול המראה ולומר, הנני. מפגש חברות ודבר לא חסר. סמתיקות, שי. מדהים, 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 מדהים. מרגש. אלון, בא לך לשתף? כן, אז אולי לא. אז אפשר כן, לשתף האמת אותו. שחשבתי יש. שאני מספיק טוב כמו שאני. אתה מספיק אה, טוב כמו שאתה. כן, שאני לא צריך להוכיח כן, לאחרים כן, אתה מספיק שאני טוב טוב. כמו שאתה. אתה טוב ממש. יס. כן, איזה כיף, יואו, כל כך מרגש ומעורר השראה. אנחנו עושים shower of love ל-A, אנחנו לא רואים, כן. יש מצב לראות את הפנים שלך, אלון? אני רוצה לראות מי אתה. כן, בטח, כן. היי, שלום, איזה כיף לראות אותך. שלום. שלום. איזה אז אלון נהדר. אתה, יופי. אהוב, אהוב, לגמרי. אהוב. אהוב, תודה, אהוב, אהוב, תודה לכם. ממש, ממש, ממש. איזה כיף. טוב, אהובים, אז אני אגיד שאני מאוד ממליצה להמשיך לעבוד עם המדיטציה. זה ממש כזה כמו וקטור שככה מזין, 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 ולוקח באזור ה-21 יום לשנות, לכוות מחדש את המוח שלנו. לפחות 21 יום. כשזו אמונה מאוד עמוקה, שבנו לפעמים זה לוקח אפילו קצת יותר. לפעמים צריך קונסטלציה, ועוד כל מיני. אז אני ככה ממש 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 שמחתי ואני מאוד אוהבת אתכם. בוא נגיד שאני בינואר פותחת קורס למי שככה מרגיש שהוא צריך עוד תמיכה ועוד חיזוק. קורס של 5 בתאילנד? מפגשים. בזום, בתאילנד? בזום, בזום. אה, בזום. בזום, כן. זה יהיה קורס בזום ככה אני אגיד רק בכמה מילים. שזה הולך להיות 5 מפגשים מאוד מעמיקים, אנחנו נעבוד עם הילדה הפנימית והילד הפנימי, אנחנו נעמיק עוד לאמונות, נעבוד גם עם אנרגיה של ריצוי, ואנרגיה של איך אנחנו שמים גבולות. אז ככה מי שמרגיש שזה הזמן שלו, להעמיק בזה, לשנות, לקבל תמיכה, אז ממש ממש מוזמנים. אה, בסדר, ואני ממש אוהבת אתכם. אתם מהממים משהו. נהניתי מאוד מאוד היום והתרגשתי ממש. כן. אז אז באוגוסט תהיי בישראל? מה? באוגוסט תהיי בישראל? אני עוד לא יודעת. אני עוד לא יודעת. אבל את חייבת, אני זה רק פסטיבל יודעת מה אושר. הולך לקרות חודש הבא. שזה משהו כן. חייבת, זה פסטיבל אושר. אז אני מקווה, כן, לגמרי, יש לו פינה חמה בלב או שאת בשבילי, לא מצייתת לקורה. וכן. אז אהובים, אני שולחת לכם תודה חיבוק, רבה, ושיהיה מה? לכם אחלה תודה, שישי, חיבוק גדול, וממש, כיף לראות אתכם. כיף לראות אותך, כיף דישו, לראות שאת אתכם, מהממת. תודה על השיתופים, תודה רבה רבה על הכל. וואי, ממש, יצרתם מרחב מדהים. ממש נעים. תודה ביי רבה. ביי. ביי, אהובים.